כאן בוסמת איבי מסניף קאמרה ירושלים, ואני רוצה להציג בפניכם היום את קנון A1100, מצלמה קומפקטית במגוון צבעים, 12.1 מגה פיקסל, זום אופטי כפול 4, חיישן CCD, מייצב תמונה אוטומטי, מסך LCD 2.5 אינץ', אפשרות צילום וידאו והקלטת סאונד, אפשרות צילום מקרו במרחק 3 סנטימטר, סוללות המצלמה הם סוללות AA, כרטיס הזיכרון הוא כרטיס SD, מצלמה נוחה, קלה לתפעול, מומלצת. כאן בוסמת איבי, נתראה בדגם הבא.